Non me ne pasti et fusilita spiritu spaghetti. שלום חברים, הפעם נושא רציני. אני רוצה לעשות לכם קצת סדר. ההיסטוריה של שכונת שייח' ג'ראח בירושלים, המלחמה שמתנהלת עכשיו, הסיבה לעימותים, מי צודק ולמה, איך בכלל כל זה קשור לספגטי, ואז אולי גם נוכל לתת לכם פתרון. אז נתחיל קצת ברקע על שכונת שייח' ג'ראח. השכונה קרויה על שם של נסיך ערבי מחצרו של צלח א-דין, רופא ושמו חוסם א-דין בן שרף, א-דין עיסא אל-ג'ראחי. רמן. לפי הערבים, הוא הקים את השכונה, הקים שם זאוויה, או איך שלא קוראים לזה, וגם נקבר שם לאחר מותו בשנת 1201. אז מבחינת הניקוד, בטיעון למי זה שייך, ליהודים או לערבים, יש לנו 1-0 לערבים. במקום גם מצוי קבר שמעון הצדיק, תלמידו של חוני המעגל, וה-500 תלמידים שלו. צפוף. ולכן, יש טענה של הצד של היהודים, שזה שלהם מדאורייתא. אבל בדיקות הפחמן 14 מראות שזה בכלל נבנה 500 שנה אחרי רבי שמעון, ובכלל במערה יש שלט שקבורה שם איזו עשירה רומאית בשם יוליה סבינה. במקביל, הערבים כן קוראים למקום ביר אל יהודיה, הבור של היהודיה, על שם אשתו של רבי שמעון, שגם קבורה שם עמו בצפיפות. אז אפשר אולי להגיד שהם כן מודים בזה, ויש גם תיעוד של יעקב השליח, שהיה בו זמנית רב יהודי ונזיר, בשנת 1235, אז זה גם אותם תאריכים של הנסיך הרופא ממקודם. אז שוב פעם חזרנו ל-1-1. אז הקבר היה שייך במשך שנים לאיזה ערבי שגם לקח דמי כניסה על המקום, אך בהמשך גם נקנה על ידי הראשון לציון. אז התיקו נשמר, לפחות מבחינת המערה. השכונה שייח' ג'ראח עצמה החלה להיבנות בסוף המאה ה-19 על ידי עשירים ערביים שיצאו מירושלים כי היה להם צפוף. אז הם התחילו לבנות בתים מחוץ לחומות העיר העתיקה לאורך דרך שכם. המשפחות שגרו שם כללו את משפחת נשאשיבי, משפחת חוסייני היריבות, שגם הרבה רחובות קרויים על שמם. ואף אחד מהם היה המופתי של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסייני. אז 2-3 כרגע בדיון הבעלות לטובת הערבים. במקביל לזה, ודי באותם שנים, קמו 2 שכונות יהודיות בהמשך השכונה. שכונת שמעון הצדיק ושכונת נחלת שמעון. כן, היהודים היו מאוד מקוריים במתן שמות. אז כמובן שחזרנו שוב פעם לתיקו 3. חשוב לציין שבשלב הזה, 2 הקבוצות היו מופרדות ולא ממש קשורות אחת לשנייה, פשוט חיו בסוג של דו-קיום, אחת ליד השנייה באותה שכונה. עכשיו מתחיל הבלגן המזרח תיכוני שאנחנו מכירים. במהלך מאורעות תרצ"ב, היהודים ברחו מהבתים שלהם בצד היהודי של השכונה, כשלא ירצחו אותם, ולאחר מכן חזרו לבתים שלהם, מה שמחזק את הטיעון היהודי לשכונה. אז אנחנו חזרנו ל-3-4 ליהודים. אחר כך היה מקרה שבו הותקפו כמה יהודים בדרך לשכונה על ידי ערבים, אז בתגובה פשטו אנשי ההגנה על בתי ערבים, הציתו אותם, גירשו בהדרגה את כל הערבים מהבתים שלהם, והשתלטו עליהם היהודים. 4-4, תיקו, עם הערבים. ממש לפני קום המדינה, גירשו משם הבריטים את כל היהודים, אחרי שאלו בדיוק חיסלו את אל-חוסייני בקסטל, והערבים עברו לגור בה. אז 4-5 ליהודים. ואז כמובן כבש הפלמ"ח את כל השכונה, גירש את כל הערבים, היהודים עברו עוד פעם לגור בשכונה, ותיקו 5 עם הערבים, שוב פעם. מיד אחרי מלחמת השחרור, הליגיון הירדני השתלט על השכונה, ושיכן שם משרדי ממשלה ירדנית, את אונר"א, ופליטים פלסטינים שגורשו מהצד של ירושלים שהיה בשליטה יהודית. הבעלות על המקום הוגדרה בבעלות האפוטרופוס הירדני לנכסים של אויבים. אנחנו נחזור לזה. ולכן הטיעון לבעלות רשמית על השכונה עכשיו הוא 5-6 לטובת הערבים. לאחר מלחמת 6 הימים, הבעלות על המקום חזרה לישראל ועברה לידי האפוטרופוס הכללי של המדינה. הוא בהמשך העביר את האדמות לוועד הספרדי, בטענה שהירדנים, זוכרים את הוועד מקודם? לא הפקיעו את הקרקעות מעולם, ולכן הם עדיין שייכים ליהודים. אז חזרנו ל-6-6, הפעם על סעיף טכני. הפינג פונג הזה בבעלות על הקרקע עבר דרך בג"ץ. פינוי של 60 משפחות מהצד הערבי לטובת יהודים.
החלטה שהערבים יגורו כדיירים מוגנים, אבל בבעלות יהודית. פינוי של ערבים לטובת יהודים, פינוי של יהודים לטובת ערבים, ואם נריץ קדימה, אז נכון לעכשיו, אנחנו יושבים על תיקו 11 לכל אחד מהצדדים. אפשר לומר שהבעיה של שכונת שייח' ג'ראח היא הבעיה של מקומות רבים במדינת ישראל. השכונה שייכת חוקית ומוסרית בו זמנית לשני הצדדים. לשני הצדדים יש טענה לגיטימית על המקום כבר 800 שנה אחורה. אז מי צודק? הרי אף אחד מהצדדים לא עזב מרצונו אי פעם את השכונה. הם תמיד או ברחו או פונו בכוח על ידי הצד השני וחזרו ברגע שיכלו. אז הטיעון המוסרי על הבתים הוא של שניהם, והוא נכון לשניהם. הטענה והדיון על מי באמת בעל הבית של השכונה מבוססת על הטיעון ודרך הדיון המזרח תיכונית הידועה, שגם ליווה את השכונה מאז התחלתה. מי שכועס יותר וצועק יותר חזק, הוא הצודק. אז חמאס יורים, ויהודים מפגיזים, והם צועקים, ואונר"א שונאים את היהודים, והאמריקאים שונאים את הערבים, ויש הרוגים פה, ויש הרוגים שם, ואתם מכירים את זה, יום שלישי שגרתי בכנען המודרנית. נכון להיום, סוג שחזרנו לימי קדם. בשכונה היום גרים גם יהודים וגם ערבים בבתים ששייכים מוסרית לשני הצדדים, ואין ממש פתרון נראה לעין לכל המלחמה הזאת. והקרבות שאנחנו סובלים מהם היום, הם על 16 דירות באמצע השכונה. אז אני מציע שנשב ביחד על צלחת פסטה, וביחד נפרום את הספגטי. ואם זה לא יעבוד, אז לקהל הפסטפרי אני מזכיר את הכלל, כי אם כולם רבים כמו ילדים קטנים, אז אני קובע ששייח' ג'ראח בכלל שייכת לכנסיית מפלצת הספגטי המעופפת. על פי הכלל הישן של כל הילדים בגן רינה. 2 רבים, השלישי לוקח. על כל הסיפור הזה של הלחימה שאנחנו חווים כרגע, הלילה כנראה יפלו טילים מיותרים, ויהיו פוגרומים מטופשים בשני הצדדים, ואני מקווה שעכשיו שהתקנתי אתכם, לפחות אתם יודעים על מה המטומטמים נלחמים. אז אני הרב יולי הראשי לישראל של מפלצת הספגטי המעופפת, ואלה היו 7 דקות על צאצאים של אברהם נלחמים אחד בשני, בלי לדעת על מה. נומני פסטי את פיוזילי, את הספיריטוס ספגטי.